כמעט לא היה לכם ולוג, ולי כמעט לא הייתה מצלמה. שכחתי את המצלמה במטוס, בקדימה הזה, בתגומי הזה, אזרחית טובה שישבה לידינו, פשוט הצילה לי את החיים. אנחנו כבר בדרכים, עולים את השאנזליזה, וכרגיל אני לא להפסיק ואני שמה אותו במונית. Price is not value. The definition is value is what you pay, what you get divided by what you pay. The value equation is I want the best product, but at the price that corresponds to the quality. If we want to win in Israel, it's clear that the best way to win in this market is to go with Superfarm, to go with a Life brand, and make sure that with Life and Superfarm we go against P&G and Kimberly Clark. הגיע הזמן החופשי שלנו, ומה זה בעצם זמן חופשי אם לא זמן שופינג? ממש כמו בדאונטאון ראשון. כאילו היום אפשר לעשות את כל האזור פה, אפשר גם כבר לסיים את השאנזליזה. לכן הבאתי נעלי ספורט מהבית. אני באתי לתת עבודה, גם אני אכנס לליווייס. מאמי! אני רציתי להראות לך, אולי תראה משהו. אני ליד גלרי לפייט, יש פה תראו מאחוריי מה. כן? ספורה. הנה אני נכנסת, להול אוף פיים. מסכות של ספורה הכי שווה. למה זה הכל 2 יורו, 3 יורו. מה עוד בא לי לקחת? וואי, אלה לאנדר איי. יואו, זה טוב. בוויש ליסט שלי קונסילר של נארס, שהוא הקונסילר הכי טוב ever להסתרת כאויות. אני חושבת שאני או ההני או הג'ינג'ר. פה בא לי לקנות את כל הדברים, פרונות לגבות, בא לי... במסגרת הרעב המתגבר, החלטנו לאכול ארוחת צהריים. כמה אני רעבה מ-1 עד 10? 11 בערך. אז הגענו למסעדה שנקראת קולט, שזה בעצם מסעדה שממוקמת בתוך חנות, שיש בה מלא מלא דברים מגניבים. אבל שהרעב כבר ממש מציק, החלטנו להתחיל באוכל, ומסתבר שהם עושים איזה סוג של שיתוף פעולה עם איקאה, וזה כאילו ממש האיקאה בר כזה, שזה מדליק לגמרי, כאילו הכל מעוצב כזה עם שולחנות וכיסאות של איקאה. וואי, אחד ההמבורגרים הטעימים. שלקחתי לאמא, את אנה ואלזה. חייבת לאכול, אם כבר לאכול גלידה אמריקאית, אז בפריז, לא? Thank you. How much is it? 70. 70? תראו איזה הורס. איזה חמוד. לא, אני מתה מכמות הדברים פה. תראו ציפורניים קטנות לילדות. מי פשטה פה על העיר? בסופו של יום ראשון לשופינג, יש גם את מחר, מה שנקרא ידינו עוד נטויה. מסודרים כמו חיילים. באנו לתת עבודה. אז אחרי יום שופינג מפרך ומענה, אנחנו עכשיו בדרך לארוחת ערב, אנחנו הולכים ללנטריקוט. אפשר לאכול שם רק דבר אחד, רצועות של אנטריקוט עם תוספת של צ'יפס. המצב הוא כזה שהמסעדה שעומר המליצה לנו, המעולה מסתבר, היא כל כך מעולה שמחכים פה יותר אנשים מאשר שחיכו בתור לאייפון 7 כשהוא יצא. אחרי המתנה של שעה בתור נכנסנו, התיישבנו, נראה לי זה ישווה את זה. החלפתי בטריה, היא על 100% רק בגלל הריפיל. שתחזיק לי כל הריפיל. מסתבר ששם מאחורי הדלפק, שמה, ממתין לו הריפיל שלנו. ממתינה לריפיל שלי. האמת, מה זה טעים לי? חבל על הזמן. ג'וזף, אתה בטח רואה את הוולוג הזה. אני אביא אותך לפה, מאמי. אני מבטיחה.
ככה זה בסופר פארם, לפנק, לפנק, לפנק. אז כן, כל כך נעים, כל כך כיף לצעוד. ואיזה יפה פריז בלילה, בואו נדבר על זה רגע. אבל יש פה כל כך הרבה מה לראות. בוקר טוב, הגענו לסופר של כל הסופרים. יו, הם מחזיקים ריל טקניקס, אני בעלם. לא ידעתי שלבורז'ואה יש מברשות. יא, מה זה? תראי לי קטנטנים. תראי את המקשיקים האלה, כל הדברים. למה זה צריך קירור? יו, תראי אפילו קוקוס ככה חתוך. אוי, תראי את הטוטים האלה עם הבריז, איך הם חתכו אותם. קטניה הזאת. יו, זה אדיר. לקחתי. אראה לכם את הסל שלי, תחתונים לאמה, בגד ים לג'וזף, כזה למים שקיק. ונחמד שאפשר לקנות את כל הדברים האלה בסופר, זה ממש אדיר. נלך לעשות צ'ק אוט במלון, יהיה לנו עד 7 בערב בעצם להסתובב. בונז'ור ובוקר טוב, אנחנו ביום האחרון שלנו בפריז, אנחנו הולכים לאזור שנקרא סן ג'רמן, בולווארד, זו שדרה ענקית. ונלך לחפש את עצמנו שם, נעשה השלמות של קניות. נקנה תיק, אין מקום, נקנה תיק לשים בו את יתר הקניות. כשאתה בפריז, תאכל אוכל איטלקי. האמת פיצה, ברגע שאוכלים פיצה טובה, היא טובה בכל מקום. ובצד ירקות, כדי שנרגיש בריאים יותר, פיצה וג'י. סלט, חברה טובה. מה צריך יותר מזה? אני מקצרת לי את השם, הרבה יותר פשוט להגות אותו. אני פינטזתי על סטארבקס מהרגע שהגעתי, והנה, בבקשה. כמעט 8 בערב, עדיין יש אור בחוץ, והגיע הזמן לחזור הביתה. אבל היה כיף. משמח לחזור, כי אני מתגעגעת גם לג'וסף וגם לקטנטנים. מאוד, מאוד. לילה טוב, בוש. כמעט לא היה לכם ולוג, ולי כמעט לא הייתה מצלמה. שכחתי את המצלמה במטוס. בקדימה הזה, בתאגומי הזה, שמלפני המושב, אתם יודעים. ואיך שאני קמה, מתחילה אפילו ללכת כמה מטרים. אזרחית טובה, שישבה לידינו, פשוט הצילה לי את החיים. טוב, בחזרה בבית. כיף, האמת, כיף להיות בבית. תודה ענקית ענקית לסופר פארם. ולייף בייביז שאירחו אותי בטיסה הזו בפריז ובכל האירוח המדהים הזה והפינוקים. תודה ענקית לג'וזף ולאימא שלי שאפשרו בכלל את כל הדבר הזה. ג'וזף, חיים שלי, אני מטורפת עליך. ראיתם את הקבלת פנים שהוא עשה לי? ואימא, אין כמו אימא בעולם. מתה לראות כבר את הקטנים. יו, איך אני מתה לראות אותם. מיילושקי ואנושקי חיים שלי. הנה אימא, הנה אימא. בולי שלי, וואו. חייתיך שלי. איך הוא נראה לי גדול. תראי איך הוא צמח, תראי, תראי. מוקיר טוב היפה שלי. תראי לי אותך. אוי, נסיכה של אימא. כמה אימא אוהבת.